שלום, שמי יועד פרנקל, ועד לפני 7 שנים עבדתי ברשות המיסים. עבודתי ברשות המיסים, תקופה של 7 שנים, לימדה אותי איך המערכת עובדת מבפנים, ואני ארצה לחלוק תובנות אלה בהרצאה שלי איתכם, שתעסוק בין היתר בנושא של ההתאמה או היעדר ההתאמה בין החלטות מיסוי של רשות המיסים לבין אמנת המודל של ה-OECD ודברי ההסבר לאמנת המודל של ה-OECD. כידוע, ישראל הצטרפה ל-OECD בספטמבר 2010, אבל למרות ההצטרפות ולמרות היותה חברה רשמית, קיימות אי התאמות בין החלטות מיסוי שפורסמו, למשל בנושא של מוסד קבע או בנושא של תגמולים נדחים, לבין עקרונות ה-OECD, כפי שבא לידי ביטוי בדוחות של ה-OECD ובדברי ההסבר. כולם מדברים היום על הבפס ועל כך שכל המדינות בעולם, כולל ישראל, מיישרות קו ופועלות בצורה דומה. אני ארצה קצת לעמוד על כך שלא תמיד ישראל, כמו גם מדינות אחרות, פועלות לפי הבפס ולפי עקרונות ה-OECD. אני אשמח מאוד לראות אתכם בהרצאה שלי בנושא, בכנס הטופ פורום אינטרנשיונל בתל אביב. אני אשמח אם תרכשו כרטיסים לכנס, ואשמח לראות אתכם בהרצאה שלי.